הזאת. לעידן, כן, היום הייתי בברית בבוקר, כן, בעזרת השם יתברך, שיהיה להם במזל ובהצלחה, בששון, שיהיו נחת מהבן יאיר, יאיר קראו לו. פרשת השבוע, שבת הזאת, אנחנו קראנו, אנחנו נקרא, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה. ויפגע במקום, וינן שם כבאה השמש, ויקח מאבני המקום וישם מרעשותיו וישכב במקום ההוא. והיה חלום. והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. והנה אדוני ניצב עליו ויאמר, אני אדוני אלוהי אברהם אביך ולא יצחק. הארץ אשר אתה שוכב עליה לך לתנאי עניה וזרעך. והיה זרעך כעפר הארץ ופרצת ימה וקדמה וצפונה ונגבה ונברכו בך כל משפחות האדמה וזרעך. והנה אנוכי עמך. שמרתיך בכל אשר תלך, ואשיב אותיך אל האדמה הזאת כאילו אזובך עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך. ויקץ יעקב משנתו, ויאמר אכן יש אדוני במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. וירא ויאמר מה נורא המקום הזה אין זה כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים. וישכם יעקב בבוקר ויקח את אבן אשר שם מרעשותיו, וישם אותה מצבה, ויצוק שמן על ראשה. ויקרא את שם המקום ההוא בית אל ואולם, לוז שם העיר לראשונה. וידע יעקב נדר לאמור. אם יהיה אלוהים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש ושבתי בשלום אל בית אבי והיה אדוני לי לאלוהים והאבן הזאת אשר שמתי מצבה יהיה בית אלוהים וכל אשר תיתן לי עשר עשרנו לך. יעקב אבינו בחיר שבאבות יוצא לדרך לא פשוטה בכלל. הוא יוצא כדי לקחת אישה אחרי הציווי של אביו בפרשה קודמת ואימו ללכת לקחת אישה שלא רוצה אבא שלו כמו שיצחק אברהם לא רצה שלקחת אישה מבנות הכנעני. גם רבקה אומרת ליצחק אם לוקח יעקב מבנות בנות חטא כאלה למה לי חיים. אתם מבינים איך מתייחסים רבותיי? אם הבן שלי מתייחתן עם אישה בלי יראת שמיים איזה אין לי חיים. חושבים שלהקים בית זו בדיחה. אני אוהב אותה, התאהבתי בה, מבט ראשון, מבט שני. התעלפתי, אני לא יכול לישון, מעורב, מטורף. שומע שירים של חילונים, לא יכול בלעדייך, רגע אחד, אני מת, אני מתרסק. עם כאלה שירים היית בטוח שאין גירושין בעולם. אחרי החתונה, למה באת, אימח שמך? ככה זה עובד, כן? מאיפה באת? חבל שלא התפוצץ לאמא שלך הבטן שהיית בבטן? אל תשאלו איזה דברים. איפה כל האהבה ובלבולי המוח שר באמבטי השורק? ספר לי על זה. אתם יודעים מה התשובה? אף אחד לא מבין מה באמת המילה אהבה. חושבים שמבינים, חושבים שאהבה זה משהו אהבה ריקה, נדלקתי עליה, נדלקה עליי. כל אחד בא לקבל, כל אחד בא כדי שהיא תיתן לו והוא ייתן לה. והתנא באבות אומר, כל אהבה שתלויה בדבר, בטל דבר בטל אהבה. זה תלוי בדבר, זה תלוי ביופי, יפה, היא צעירה, חכה שהיא תלד כמה לידות, בוא נראה אותך. אני לא יכול לראות אותה. תראה איך היא נראית, כמו סמרטוט. אז מה לקחת אותה? בת ערובה. וגם היא מצידה, היא לקחה אותו, היה רזה יפה, פתאום תראו אותו, נהיה לו גלגל ים. בן אדם כבר איבד כבר צורה, קצת נהיה הגלגל, כתבה איזה. מה הוא שווה? זאת אומרת שהכל היה תלוי באיזה משהו, מראה פנים. זהו יקרה, לזו יקרה אהבה, אחים שלי, תגידו לי אתם. כל אהבה שהיא תלויה בדבר, בטל דבר, בטלה אהבה. אהבה שאינה תלויה בדבר. זו אהבה שסופה להתקיים. אהבה שאינה, שתלויה בדבר, סופה להתבטל. איזו היא אהבה שאינה תלויה בדבר, אהבת דוד ויונתן. שמה זה היה אהבה של דוד ויונתן, אהבת נפש, שיונתן ויתר על המלכות בשביל דוד. איך זה אפשר לקרוא אהבה? אהבה שתלויה בדבר זה דבר, אהבת אמנון ותמר. אמנון היה חולה. אתם יודעים מה זה חולה? הולך למות מרוב שאהב אותה. אבל אחרי שהוא קיבל את העצה הנוראה ללכת ולעשות את מה שעשה,
ולהיכנס והשם ירחם לענות את אחותו, אחרי זה כתוב גדולה השנאה אשר שנאה מהאהבה אשר אהבה. מה קרה? אתה שונא אותה, קיבלת מה שרצית. בסדר, היה תאווה באמצע, הלכה התאווה, הלכה האהבה. הלכה התאווה, הלכה האהבה, בסדר. מלא מדומיינים בעולם, חושבים שהם מבינים את העולם יותר מהתורה, יותר מיוצר האדם. ברוך אתה השם, יוצר האדם. מי יכול להבין את היצירה יותר ממי שיצר? ספרו לי על זה. רבקה אמנו יודעת מהי אהבת אמת בינה לבין יצחק. יודעת מהי אהבת אמת בין אברהם לבין שרה. יודעת מה זה אהבת אמת כשקשורים לבורא ומבינים שיש לנו תפקיד ביחד, אנחנו הולכים להיות שותפים. שלושה שותפים באדם, אביו, אמו והקדוש ברוך הוא. התחתנת, נהיית שותף של הבורא, אתה מבין את זה? אביו נותן את הלובן, אשתו נותנת את, האמא נותנת את האודם, והקדוש ברוך הוא נותן את הנשמה. כל חלק לבן בגוף שלנו, עצמות, שיניים, כל זה מהאבא. כל חלקי האדם זה מהאימא, ומילא יש לימוד של גוף, והנשמה נותן לבורא דברך. אחרי 120, כשאנחנו מפרק את השותפות, לוקח את הנשמה, אומר, פירק לי את השותפות, קחו את שלכם, מה מקבלים? גופה בר מינן. בזה נגמרה השותפות. אתה זוכה להיות שותף של הבורא דברך, אני הולך לבצע שותפות עם הבורא. אז מדברים איתי על איזה אהבה מטופשת, כמו בסרטים. קיבלתי דקע בעיניים. נלך לאורתופדיה, אהבל. מה חשבת? שמה, שזה באמת מה שיבנה לך את החיים? זה מה שימלא את המציאות שלך? יש מידות, יש דרך אחרת, יש... מה חשבת? שככה מתחתנים וזהו, אני אוהב אותו, אוהב אותי, מת עליה, מת עליי. נלכו לחברה קדיש, הם שניכם מתים, מה אתם עושים פה? חברה, זה לא עובד כך. כשיש קדושה, שיש מילוי, שיש בסיס על מה לשבת, הכל כבר נראה אחרת לגמרי. רבותיי, כשיש תורה, יש ערכים. רבותיי, מי שמתבונן היום על העולם, אין ערכים, אין כלום. אתם יודעים, אפילו האידיאלים הכי פשוטים, שהיה פעם כביכול בעולם החילוני, הכל התנפץ כבר, באלילים קרות יקרתון. אין כלום, אין אידיאלים לארץ, אין אידיאלים לצבא, כלום, כלום, כלום. מחזירים שטחים, נותנים... אין כלום, אין... תסתכלו, אני יודע, אפילו לך להביע את עצמי, שברוב שזה מעצבן אותי. כלום, שום אידיאל. שראיתי את זה היום לציון, בבוקר היינו בברית, הראו לי סרטון. אנשים נאורים, אם זה הנאורות, אני מעדיף להישאר מפגר. אנשים נאורים, רבותיי, אלפים, יושבים, ויש שם מופע. מה יש במופע? אנשים עומדים למעלה, זמרים עלק, לא זמרים, זה כמו אופרה, ואחד עושה מיאו, והשני עושה לו מיאו. חבר'ה, בית משוגעים. איך אמר ישור ונוצדק? הוא אומר, כנראה, הם ראו שהחתולים קיבלו 12 מיליון, הם החליטו להפוך לחתולים. והוא עושה לו מיאו. חבר'ה, אנשים נפלו על המוח. וכולם. אמרתי, בואי, אין לי כזה, קצת אהו, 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 משהו, קצת לגוון, הכל אהו, אהו, מיהו, מיהו. בואי, אנשים דפוקו לעצמך, איך תדע כמה שילמו כרטיס? בואי, אני אעשה לך מיהו בחצי מחיר, אחי. בואי, אני אשמיע לך מיהו מהחתולים, משהו אמיתי, ערכי, אמיתי, מה אתה שומע, זיוף שלי, כאו, זה מיהו, זה בוא שמע מיהו. יש חתולים בלעד צועקים, שאול, שאול, מכירים אותם? זה נשמע לי עניין יותר מהמטומטם הזה. מה אני אגיד לכם, חברים? אני אגיד לכם, העולם שלנו הולך ומתפרק לחתיכות, לרסיסים. אנשים איבדו את זה, נמחל, אנשים איבדו את זה, זהו. אנחנו הגענו לקצה. מה יש להם כבר להציג? מה הוא יגיד? מה הוא יעשה? מיהו? חזק וברוך. אז אתם מבינים על איזה עולם אני מדבר. עולם ריק מתוכן. ואחרי זה, אנחנו החשוכים ו... רבותיי, מי שבן תורה הוא החשוך, אתם צריכים להבין איך בן תורה חי חיי משפחה. איך בן תורה, איך אישה חי חיי משפחה כשיש לה יראת שמיים, שהיא למדה בבית יעקב בסמינרים, שהיא שולחת את הבא שלה ללמוד תורה, יש לה ערכים, יש לה, וואו, בעלי לומד תורה, זה כל עולמה, בלעדיי לומדים בתלמוד תורה, זה מציף לה את חייה. זה מציף לה את חייה.
אני עכשיו בא מבית אבלים. קשה מאוד היה. אחד התלמידים שגדל איתנו פה, ושיהיה בריא, השם ישמור אותו, שיבדל לחיים ירון נמצא פה, לקח אותי לשם, השם ישמור אותו. שהוא אחד מבני החבורה הגדולה שהייתה פה בהתחלה, היה פה בחור בשם ניר רוקח, אני לא יודע, שישור יהיה נשמתו, ניר יוסף בן נעמי, תן נשמתו צורה וצורה חיים. בן 45, אבא לארבעה ילדים. הגיע לפה לשיעור, לא ידע כלום החיים שלו. שום קשר לתורה. זה היה בימי שלישי שכל היה פה מפוצץ עד למטה. וכשהוא הגיע, הוא ישב בשיעור ככה. אני לא אשכח את המבט שלו, אני עקבתי אחריו. אני זוכר עד היום את המבט שלו, את העיניים הכחולות ככה. נגמר השיעור. שבוע הבא אני רואה אותו עוד פעם. יושב ככה, אחרי השיעור קורא לי. הוא אומר, אני רוצה לדבר איתך, אמרתי לו, כן. אמרתי, למה חזרתי עוד פעם? קודם כל מאוד נהניתי שבוע שעבר, זה פעם ראשונה שמעתי משהו בכלל מה זה תורה. אני לא קשור לזה. אומר לי, אבל אני אגיד לך, מה קנה אותי? אמרתי לו, מה? אומר לי, אחרי השיעור, אתה חיבקת אותי, כאילו אתה מכיר אותי 20 שנה, וזה כל כך, לא הבנתי, מה, בחיים לא חיבקו אותי ככה, כאילו מישהו שלא מכיר אותי, פעם ראשונה ראיתי ככה מחבק אותי, אז בשביל זה חזרתי. קיצור, אני רוצה להגיד לכם שהבחור הזה היה הראש של החבורה. הוא היה בא, הוא היה מביא את כולם איתו. הוא הביא את כל החברים. וככה הקבוצה הזאת התגבשה והייתה פה. הוא היה כל כך דרוך והחלטי בדרך שלו, שראה איך הוא חזר בתשובה, ואיך הוא שמר. ראיתי את אשתו היום, איזה כיסוי ראש, איזה ילדים. מה אני אגיד לכם, איזה אישה, עם איזה אמונה, עם איזה... איזה יופי! הוא יום שישי נסע ב-11 בבוקר עם חברים. עשו טיול אופנועים בשטח בבית אריה. נכנס בסלע, האופנוע עף באוויר ונפל עליו והרג אותו. מה אני אגיד לכם, אסונות ירחם השם עלינו ועל נשמתנו. אבל אני אומר, בואי נע, מה האדם הזה זכה? נכון, הוא נפטר בגיל 45, אחד נפטר בגיל 80, חרבת, מה הוא יצא ממנו? תסתכל מה הוא בונה. תסתכל מה הוא השיג בחיים שלו, תראה כמה תורה הוא למד. יום-יום, כמה הלך לבית כנסת יום-יום, כמה עזר לאנשים בשכונה. כולם באים וכולם מספרים וכולם מדברים, וההורים שלו איך שאני נכנס. אתה הרב של ניר, הוא היה מעריץ גדול שלך. הוא כל הזמן דיבר עליך. אמרתי לו, אמרתי לאבא שלו, אני הייתי מעריץ שלו. האמא אמרה לי, האישה אמרה לי, אתה הרב שכל החיים הוא מדבר עליך. אתה זה שנתת לו דרך. אני נתתי לו דרך. אני בסך הכל יודע להיות המיקרופון של התורה, לנסות להיות, הלוואי שיהיה, ולהעביר מסר. תראו לעצמכם שאולי פוגש אותי, וחס ושלום עכשיו הוא היה הולך. עם מה הוא היה הולך? מה הוא לקח איתו? אדם הולך להתחתן, מה אתה הולך לעשות? להביא ילדים, מה הם הולכים להיות? ספר לי. מה אתה? הרי אתה חי כמו כלום. מה, תביא עוד כלום ניקים לעולם? אתה לא יודע מה לעשות עם החיים שלך. למה אתה נותן חיים לילדים שמסכנים, הם יהיו הרבה יותר גרועים ממך, כי הדורות הולכים ויורדים. לאן? לא, שחלילה, אני בא להגיד לך, אח שלי, אל תביא ילדים, זה לא העניין. מה מטרתך בלהביא ילדים לעולם? אצלנו, רבותיי, זה לא ימושו מפיך או מפי זרעך או מפי זרע זרעך. לי יש מה להנחיל לבנים שלי. יש לי לתת לו תורה, יש לי לתת לו יראת שמיים, יש לי לתת לו מוסר, דרך ארץ מה בני מוסר אביך, אבל תתוש תורה תימך, יש לי לתת לו קו, יש לי לתת לו מילוי בחיים, לא ילך בריקנות ולסמים ולאלכוהול ולהימורים ולבר מינת. יש לו עם מה למלא את חייו. אדם שהולך להתחתן צריך לדעת, בוא נע, אני צריך, יש לי רשימת יעדים, אני יודע למה אני הולך להתחתן. אני לא הולך להתחתן בשביל אני לא יודע מה. אני הולך להתחתן כי יש כאן עניין גדול שאני הולך לי לעשות את המצווה הראשונה בתורה של פרו ורבו מילאו את הארץ ואני נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית וכל שאינו עוסק בפירייה ורבייה כאילו שופך דמים כאילו ממעט הדמות ושופך דמים רבותיי צריכים לדעת התורה שלנו נותנת משמעות לכל דבר לא הדברים סתם זולים כשיש חופה אז יש קדושה, זה לא איזה מאורע של כולם מדברים שטויות. קדושה, אווירה של קדושה בשטח, אווירה של הברכה עצמה, של הברכות, של החופה והקידושין. קדושה אופפת. לא סתם. המנגינה לחופה, מנגינה של תורה, של יראת שמיים. אומר הפעם הלכתי, הזדעזעתי, עשיתי חופה.
הייתי בטוח שאני הולך להיות עכשיו קורבן באיזה פולחן. הייתי בטוח שאני שמצא באיזה שבט זולו של כושים. נביאים את החתן והכלה, בום, גדדה, בום, גדדה, בום, בום, בום. מה הגעתי לשבט זולו ולא שמתי לב בדרך אולי? אולי אני הולך שם לעלות על איזה מזבע. בואי נראה, מה זה גועל נפש הזה? מה לך ולכושים? תגיד, אתה יהודי? מה זה המנגינה הזאת? קרה לך, זה פצצות, בטח פצצות. אתם ראיתם פעם כושי ששר, ששם מנגינה של יהודים בחתונה שלו? תראי לי אותו. לא יקום ולא יהיה. למה אנחנו נוסעים כל הזמן לחכות את כל המשוגעים בעולם? לא הבנתי. טרנסים, בית משוגעים. אם אחד נסעתי באוטו, אני שומע, אמר לכם, נהייתי חרש מהאוטו של ידי. אתה רואה, יושב באוטו, יש לו סאב מאחורה, והוא כל הזמן עושה קדוש, קדוש, קדוש. כול לא זז. בנה, אני מסתכל עליו, אמרתי, אני חייב לדבר איתו. אמרתי לו, אח שלי! אח שלי! הוא לא שומע כלום. אח שלי! אחי! לא, תגיד לי, מה זה? מה זה המוזיקה הזאת? זה כל הזמן חוזר. אמרתי לו, בוא נשמע 5 דקות, אני מפגר. איך אתה שומע את זה? תשמעו מה אומר לי, תשמעו מה אומר לי. הוא אמר לי, עזוב, אתה לא מבין. מה צריך להבין, כאילו, מונוטוני, זה חוזר. מה צריך להבין? הוא אומר לי, צריך בשביל זה ראש טוב. אמרתי לו, אה, הבנתי. הוא לוקח לפני זה משהו טוב, והוא שומע את המנגינות האחרות לגמרי מה שאתה שומע, הוא בכלל, הוא לא שומע מה שאתה שומע, הוא באצילות עכשיו, הוא לא פה. אתם מבינים על מה אני מדבר, על איזה עולם מטורף שאנחנו חיים בו? תגידו לי אתם, מה אין לך מוסר, אין לך דרך אחרת, אין לך מורשת, אין לך את המנגינות של עורך, מה עד כדי כך אתה מסכן, תלוש, שצריך לשמוע איזה מנגינה של זולו, של מטורפים, של משוגעים? מה כל השטויות הללו? תורי חתונה זה, לא חתונה זה, שיגעון מה שנעשה. איפה הקדושה היהודית? איפה זה? בחתונה הוא רוקד עם הקלה, והוא רוקד עם הקלה, כל אחד עושה לזו חליפתי, תמורתי, כפרתי. תגידו לי, זה רציני? היום התחתנה כבר מסתובבת ורוקדת עם כל העולם. אוי, וי, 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 וי. מה נעשה לאחותנו ביום שידובר בה? תגידו לי אתם. אשתו של יצחק, לא אחרת מאשר רבקה, שגדלה בבית של מטורפים. אבא שלה היה בתואל, מי שמבין את המילה בתואל מבין מה אני מתכוון. כתוב שהבן אדם הזה היה בר מינן, הוא היה להטאבי. הוא היה מתעסק עם כל מה שזז. אח של הלבן, הכי מטורף בעולם, בראשית שבוע שלנו, מה הוא עושה ליעקב, ובינו ירחם השם ישמע ויציל. כולם היו פוחדים מהאיש הזה. הרמי הגדול והשקרן והרוצח הגדול שהרמי עובד אבי רצה להרוג את יעקב אבינו. והיא גדלה בבית כזה, והיא יודעת מה, איך נראה עולם ללא תורה. היא יודעת איך נראה עולם עם תורה. יש לה את שתי, יש לה אינדיקציה בדוקה, יש לה את שתי הדברים אחד מול השני. אחד שהיה רק בעולם החילוני, אז הוא רק חילוניות. אחד שראה את שתי, אומר לך, בואי, אח שלי, אני ראיתי את שתיהן. שלמה המלך אומר, אבל אבלים, אמר, קהלת, אבל אבלים, הכל אבל, היה לי, והיה לי, והיה לי, גאה, אבל, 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 שרי ושרי, מה לא היה לי? שלמה המלך יכול להגיד אבל אבלים. אתם יודעים למה? כי היה לו הכל. הוא ראה הכל, אז הוא יכול להגיד שזה אבל אבלים, אתה יכול להאמין לו, תשמע, הוא היה שם. אתה יודע שישבו עכשיו איזה, אני יודע מה, איזה חסיד סטמר מירושלים, שלא ראה בחיים שלו כלום. כלום. חוץ מישיבה, בית כנסת, חרדים, הוא לא ראה כלום, הוא לא יצא מדל אדמות. אומר לך, דיסקוטק, אבל אבלים. מועדונים, אבל אבלים. זה אבל אבלים. איך אבל, מה ראית בעין שלך? אף אחד לא ישמע לו. אבל אחד שהיה שם, רבקה אומרת, חמודי, אני הייתי שם. אני לא מוכנה בשום פנים ואופן שהבן שלי, יעקב, הבכיר שבאבות, התחתן עם דברים כאלה. הוא צריך אישה. יראת שמיים, צדקת. ואז יעקב אבינו, ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. רבותיי, יעקב אבינו יודע לאן הוא הולך. גם עשיו יכול היה ללכת לבית לבן כדי לקבל את אשתו, כי כולם היו אומרים שתי בנים ליצחק, לרבקה, שתי בנות ללבן, הגדולה לגדול והקטנה לקטן. גדולה לגדול, לאה לעשיו. קטנה לקטן, רחל ליעקב. אז למה עשיו? עשיו לא אחד שמבטר, אתם מכירים אותו, לא? הוא לא וטרן. אח שלו לקח לו את הברכות, הוא הולך לקחת לו את החיים. הוא אומר, קרבו אבן אבל אביבי, הרגע את יעקב אחי. מה, אתה מבטר על אשתך? עם כל הג'ברות של עשיו, הוא פחד להגיע ללבן. הוא יודע מי זה לבן, יפרק אותו. עשיו היה בכור.
ולבן עושה טרפים. אתם יודעים מה זה טרפים? לוקחים ראש של בן אדם בכור, עשיו היה בכור, לוקחים את הראש, לא חותכים לו את הראש, שמים אותו בתוך מרקחת, שמים לו כל מיני שמות תומה בלשון שלו, שואלים אותו שאלות, הוא אומר לך את כל העתידות, מה היה, מה יהיה, איך לבן ידע שיעקב ברח? הוא לא, גילו לו. למה רחל גנבה את הטרפים? כי פחדה שהטרפים יגלו לו, אז היא לקחה אותם. זה הטרפים שמדברים. עשיו יודע שהוא בכור, ולבן מאוד יסוס להשתמש בראש שלו. הוא לא הולך. יעקב הולך לבית לבן, הוא לא מפחד לא מלבן ולא מהשטויות שלו, הוא לא מפחד מבני אדם, הוא מפחד כן ממשהו אחד, הוא פחד מהמידות הרעות, הוא פחד מהמידות המושחתות של האיש הזה, הוא פחד להתקלקל. אז מה הוא עשה? הוא הלך תאמן את עצמו בבית שם ועבר במשך 14 שנה, יושב ולומד תורה כדי להתכונן ולהיות חזק רוחנית, כדי להיפגש עם אותו אדם, עם אותה מפלצת שקוראים לה לבן הארמי. 14 שנה תמן את עצמו, ולא ישן 14 שנה על מיטה. היה יושב ונרדם, לא שכב. והשכב במקום ההוא, מלמד שזה פעם ראשונה ששכב אחרי 14 שנה. לאן אתה הולך? למה אתה לא יושן? צריך ללמוד תורה בעמל. זה יעקב אבינו. תיתן אמת ליעקב, יעקב אבינו, אשתם יושב ואוהנים. כל הסמל שלו זה תורה. תורה, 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 תורה. אתה רוצה לנצל מהלבן של הדור? אתה רוצה לנצל? יש לי, נתן לך יעקב אבינו, עצה, שב, תמון את עצמך בבית שם ועבר. תמון את עצמך בתוך בתי כנסיות ובתי מדרשות. אל תסתובב. אין לך מה להסתובב ברחובות. שם תמצא רק נחשים והבורק אין בו מים. מים אין בו, נחשים והקרבים יש בו. איפה שאין מים, אין תורה, נחשים והקרבים. אין מה למצוא שם. יעקב אבינו מבין את המציאות. הוא לא מדומיין. הוא מתכונן אליה. כשהוא מגיע לבית לבן, הוא מגיע חזק. כשהוא מגיע לבית לבן, הוא מגיע חזק. הוא מגיע חזק, הוא מגיע עם עקרונות, הוא מגיע עם יעדים, הוא יודע בדיוק מה הוא רוצה. אהב אותך 7 שנים ברחל בתך הקטנה. זה לבן. הוא יודע מה הוא ללמד מולו. ברחל, ביתך הקטנה. תגיד רחל, מה? לא, ביתך. לא יביא לו איזה רחל מהשוק, זה גרמאי. הנה, רחל. לא, ביתך. ביתך, זה לא מספיק. יש לו... הקטנה. למה? יעשה שינוי שם. החלפתי לה את השם. הקטנה. ועם כל זה עבד עליו בסוף. לא עזר כלום. זה להיות עם מטורף. עובדה שתבינו, זה להיות עם מטורף. זה אדם קמצן ורמאי. ומרגיש שכל העולם שלו, אסור לו לתת מעצמו כלום. זה לבן. יעקב אבינו שיא האמת, צריך ללכת להיות עם שיא השקר. אתם מבינים? תיתן אמת ליעקב, הוא הולך עם הרמאי הגדול ביותר. כאן ההתמודדות שלך. עוד הרבה פעמים אנחנו שואלים, למה דווקא אני צריך את זה? הרי אני הפוך. בגלל שאתה הפוך, הביאו אותך לניסיון הזה. בוא נראה אותך מתמודד. אחד אומר, יש לי שרירי. אם יש לך שרירי, בוא נראה. תרים 100 קילו. למה דווקא אני? מה יש לך שרירים? רוצה לראות, אתה יודע להרים או אתה לא יודע להרים? בוא נבדוק. מה שיהיה בכל השרירים שלכם, אתה לא יודע להראות כלום. בוא נראה, מה אתה יודע לעשות? אני אתלט, נו תראה לנו, מה אתה יודע לעשות? יעקב אבינו רבותיי בא להראות לנו הקדוש ברוך הוא, תסתכל חמוד שלי. יש לך איזה בחינה מסוימת? בזאת תיבחנו. אני רוצה לראות אותך איך אתה עומד שם. לבן ירמה אותך, אני רגם, אתה תרמה? או לא? שרבקה שרחל בודק, פוגשת את יעקב, מה הוא ויספר יעקב לרחל כי אחי אבי ההוא. מה זה אחי אבי ההוא? אומר רשי, חזל. היא אמרה לו, תשמע, אתה לא יודע, אתה יודע לאן הגעת? יעם גלה, אתה יודע לאן הגעת? אני יודעת שאתה רוצה להתחתן איתי, ואני יודעת שאנחנו בנויים אחד לשני, אבל אתה מבין מאיזה האבא שלי, לצערי שהוא אבא שלי, כן? אתה מבין מזה. אתה יודע איזה רמאי הוא? אמר לה יעקב לרחל, כי אחי אבי ההוא, אם רמאי הוא אחי ואני ברמאות. אני גם יודע לרמות. מה זאת אומרת? אני לא מבין מה יעקב אבינו מתפאר שהוא יודע לרמות? זה העניין. מה זה אחי ואני ברמאות? מה רוצה להגיד? אנשים חושבים שמי שדתי הוא פרייר. כתוב לו על מצח פרייר. מתי הבן אדם הכי לא פרייר בעולם זה מי שלומד תורה. הוא מכיר כל כך הרבה דברים שאתה לא מדמיין אפילו. מי שלומד תורה, וואו, איזה דברים הוא יכול לעשות לך, כמה הוא ממולח, אין לך מושג.
אין לך מושג כמה האדם הזה ממולח. כמה המוח שלו מדויק, כל קושייה ותירוץ, וואו, איזה מוחות. אי אפשר לתאר מה זה הגדולי ישראל. מה זה המוחות שלהם? אתה מדבר על גדולי ישראל, דברי, יעקב אבינו, בחיר שבאבות, אין לנו מושג באבות. אחיו אני ברמאות, אל תפחדי. אף על פי שהוא רמאי, אחיו אני. אני אשאר תמיד אחיו. אני לא נבן מרמאי. אני אשאר ישר. רבותיי, תדעו לכם, אנשים חושבים שאני צריך לעשות כך וכך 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 וכך. אתם יודעים מה צריך לעשות? להיות ישר. תמיד. זה לא משנה מתי ואיך, למה וכמה. ויעקב אבינו לאורך כל הדרך היה ישר. אפילו שלבן רימה אותו. לאורך כל הדרך. רחליך ואיזיך לא שיקלו. הוא אומר ללבן, כל מה שהיה אצלי גנובתי. הייתי ביום אכלה ניקורה, היה לי אכלה ניחורה וקרח בלילה ותידד שנתי מעיניי. אני ישבתי בבית שלך 20 שנה, עבדתי אותך 14 שנה בשתי בנותיך, תראה איזה מנובן. על כל בת עובד אותו 7 שנים. 7 שנים, על שתי בנות 14 שנה. בדרך כלל החם, ההורים עוזרים בחתונה, זה אומר לך, תשמע, תעבוד אצלי 14 שנה. אתם רוצים לתרגם לכסף מה זה 14 שנה עבודה? תעשו חשבון. עשו חשבון של שכר מינימום של היום. כמה כסף זה 14 שנה עבודה? אין כסף. וגם אם שילם לו אחר כך 6 שנים בצונך, זה היה, הוא לא הוציא כסף מהכיס. מה שילדו הצון, אז עקודים, נקודים, ברודים, סיפורים. וגם שם הוא שיקר אותו. כל פעם היה מחליף את מזכותו. עם עקודים, שכריך עקודים, משגע אותו. אבל יעקב נשאר ישר. אבותיי, יעקב נשאר ישר, יעקב נקרא ישראל, ישראל ישר אל. כשאני ישר איתך, אני ישר עם הבורא. כשאני מתעקם איתך, התעקמתי איתו, לא איתך. כי הוא ציווה עליי ללכת באמת ולא בשקר. חותמו של הקדוש ברוך הוא אמת, אני שקר? זה היושר. כשיעקב אבינו רבותיי נמצא בבית לבן, בשבילו זה היה סדרת מוסר. שם אני רואה באמת, אתם יודעים, פעם היה איזה מישהו, היה לו שכן רשע מרושע, שהיה עושה ככה, מה שנקרא לאחיס, נלחם בקדוש ברוך הוא, נלחם בתורה, הכל דווקא, שכן אוהבים לעשות דווקא. אז בשבת היה מרים את כל הווליום של המוזיקה, ותמיד ככה לעשות דברים הכי מרגיזים שיכולים להיות נגד התורה. יום אחד, השכן החרדי הזה, הירי שמיים הזה, דופק בדלת של המנחוס הזה בערב יום כיפור ואומר לו, אח שלי, רציתי להגיד לך שלך גמר חתימה טובה, רציתי להגיד לך תודה רבה. תודה רבה? כל השנה מזיק לך, מציק לך. תודה רבה, אתה מורה טוב. מורה? מה, למדת ממנו משהו? הוא אומר, בטח למדתי ממך. אתה לא יודע כמה אני לומד ממך. ממני? מה למדת? מה, אתה רוצה להדליק אש בשבת? רדיו, מנגל? מה פתאום, השתגעת? אז מה למדת ממני? אמר לו, אני לומד לך כל כך, בכלל כל כך הרבה איך לא להיות, אתה לא מבין בכלל. אני לומד לך איך לא להיות. רבותיי, יש דבר כזה שנקרא, אני לומד לך איך לא להיות. יש אנשים שאתה מסכן, אתה אומר, השתבח שמך לעד, אדם הוא בהמה תושיע השם. אני אומר, אני לומד איך לא להיות. אני לומד איך לא להיות פרא אדם. וואו, כאלה מעשים נוראים, אני רוצה לברוח. יעקב אבינו מבין, אני נמצא ליד לבן, יש לי פה שליחות. בוא נראה אותך מתמודד כאן, כשקשה. אני מוכן לשלם מחיר כבד מאוד כדי לקחת אישה יראת שמיים. אני מוכן לשלם על זה. 7 שנים ועוד 7 שנים. חסרות נשים, 2 דקות הולך מביא מישהי? לא, זה לא העניין. מה, העיקר להביא מישהי? זה העניין. צריך מישהי שתהיה מתאימה לשותפות. אני שואל אתכם שאלה, אתה יכול לקחת שותף, כל שותף שיעבוד איתך? הוא צריך להיות מתאים לשותפות. הוא מבין בעסק. מה אני אקח? בן אדם שלא קשור. אתה לוקח שותפות, למשל, לא יודע מה, שותפות לעסק של אבנים טובות ומרגליות של זהב. והוא לא מבין מהחיים שלו, אתה תיקח אותו שותף. הוא לא מבין מהחיים שלו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, בוא'נה, אני הולך לקחת שותפות לחיים. מה אני הולך לקחת? יעקב אבינו יודע טוב מאוד מזורכם. ועיני לאה רכות, לאה הייתה בוכה בלי סוף, נשרו לה הריסים מרוב בכי. למה? בכתה שלא תיפול בחלקו של עשיו. והתפילות שלה הועילו לה. והתפילות שלה הועילו לה. אדם לא צריך לומר נואש. בואי נה, ככה, שום דבר, תפילה.
תסתכל מה היא זכתה. ולא יותר מזה, רוב הבנים של יעקב זה לאה. ורחל תראו רק שניים. למה? כי דווקא לאה היא זו שהתפללה. לרחל לא התפללה הרבה, היא יודעה שיעקב בכיס שלה. דווקא זו שהתפללה הרבה, רבותיי, תראו מה זכתה. אני רוצה לתת לכם כמה סיבובים שאנחנו... בואו נבין את החיים קצת יותר טוב. אנחנו חושבים שאנחנו נהיה במקום שלנו, אז הכל יהיה בסדר. לא, אני רוצה לשים אותך דווקא בלא הארי. אז כל אחד אצלנו בחיים שלו, שלו תלו הארי שלו. תנסה להתמודד, בן אדם, שם אותך שם, שם אותך שם, בשביל שאתה צריך להיות שם. אתה בבודקי הזה, כי אתה שומר מתאים לבודקי הזה ולאזור הזה, זה בדיוק בשבילך. אתה מתאים לשמה, והוא מתאים לשמה. כל אחד קיבל בדיוק את התפקיד המגיע לו. וכאשר יש מישהו או מישהי שיש לה תפקיד בחיים שהיא צריכה להגיע אליו, היא לא אמורה להתייאש. לא אמורה להרים ידיים. אני לא אמור להרים ידיים ואת לא אמורה להרים ידיים. יש תפילה, יש נשק סודי. ולא רק שהצליחה, הצליחה כביכול יותר מאחותה. היא הגיעה ראשונה ליעקב ולא שנייה. ראשונה. והיא קיבלה ילדים יותר. אז אנחנו נבין, רבותיי, מה זה הדבר הזה? מה זה העוצמה הזאת? אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, רבותיי, ללכת בדרך נכונה, ולא להתייאש, ולא לירא משום דבר. להתכונן, כן. מתחסיסים, תעשה לך מלחמה, תעבוד, תילחם, תעשה. אבל להתייאש, להרים ידיים? חס ושלום. רבותיי, יעקב אבינו אף פעם לא הרים ידיים, ויעקב אבינו, רבותיי, זה האדם שהיה הכי נרדף בחיים שלו. הוא נרדף אחרי מעשיו אחיו, הוא נרדף מלבן חמיו. והוא עושה רק טוב הבן אדם הזה. רק טוב הוא עושה. הוא חוטף רק זפטות. אתם יודעים באיזה... אתם מנסים לתאר לעצמכם בן אדם עם 12, עם 12 ילדים, הולך להיפגש עם אח שלו שעושה להרוג אותו? הוא מתכונן תפילה דרון מלחמה? שרק לפני כן לבן רדף אחריו להרוג אותו? והוא אומר להם, לולא אלוהי אביכם, שבא אליי בלילה בחלום, מי? אני הייתי מפרק אתכם. אתם יודעים איזה טראומה? וזה נגמר. אחר כך צרת דינה, שלוקחים לו את דינה, ומה עושה לשכם בן חמור? איזה צרות. ואחר כך מה? עם יוסף הצדיק. כל חייו מרדף. מה, יעקב אבינו הרים ידיים, אמר, זהו? נלחם עד טיפת דמו האחרונה. וחז"ל אומרים שזה סמל, שתמיד בני התורה האלה, יעקב אבינו מסמל תורה, תיתן אמת ליעקב, שאתה משיב אוהלים, זה רמז לכל בני התורה, תמיד בני התורה הם הנרדפים. והאלוקים יבקש את נרדף. אתם רואים, רודפים אותנו. היינו בחוץ לארץ, רדפו אותנו הגויים. באנו לפה, רודפים אותנו הבנטים וכל האלה, אני יודע מה, הרוסי הזה, וכל הרוד והאלירים למיניהם. אבל מה, אנחנו נשבר בגללם? רדפו אותנו יוונים, לא הצליחו. נבוכד נצר לא הצליח, טיטוס לא הצליח. סנחריב לא הצליח, אמן לא הצליח. מי? היטלר ימח שמו לא הצליח. הם יצליחו, פה בארץ שלנו. כל גל וגל שבא נענעתי לו בראשי, אומר רבי עקיבא. הדה! תקח חד פעמי, תן לחתולים, תעשה אופרה, תעשה ניאו. תחיה בחתולים שלך שלי. תמשיך להיות חתול. לך לרד שכח, לך לויטרינר בבוקר. מה אתם רוצים? כך חתולים, כך. מה אתם רוצים? אני אומר לכם, אני ביום חמישי נקרא לי הלב, שבתי עם אברך אחד לדבר, נקרא לי הנשמה. הרב, מה אני עושה? תראו איזה ניסיונות. אשתי עובדת, אני בכולן. יש לי שתי ילדים. עד היום שילמתי 1,500 שקל, עכשיו אני צריך לשלם 3,500-4,000 שקל. לאן? איפה אני חי? יש לי משכנתא, יש לי... מה אני עושה? תשלם את המחיר שאתה חרדי. אבל, אמרתי לו, תשמע, זה לא הוא. מי שלח אותו, הוא. מי ששלח אותו ידאג לך. תחזיק באמונה. רבי מנחם מנדל מרים מנוב עליו השלום. זכות הגן בכל ישראל. רבי מנחם מנדל מרים עליו. אומר, דע לך שבתקופת המשיח האמונה תהיה ותלך ותעשה קשה. עד כדי כך כמו לטפס על קיר שיש חלק ללא מדרגות. שמעתם את המינוח? מפחיד, אה? להחזיק חזק. לא ליפול. חברים, זה המבחן האחרון שלנו. אנחנו לא נבהלים מאף אחד. מי שפוחד מאחד לא פוחד מאף אחד, ומי שלא פוחד מאחד פוחד מכל אחד. אני לא מפחד ממך. תעשה מה שאתה רוצה. אנחנו עמדנו על תנורים. אנחנו קפצנו לאש.
בשביל לשמור שבת, בשביל לשמור את התורה. היוונים גזרו שלא למול את הבנים, שלא לקדש את החודש, שלא לשמור שבת. גזרו על התורה, על מה לא גזרו? אז מה, המשרד הפסיק? נלחמו כמו הריות. נו, ובסוף מה? הם היו רבים וגיבורים וחזקים. מסרת גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים. רשעים ביד צדיקים, תמאים ביד תאורים, זדים ביד עוסקי תורתך. שום סיכוי בעולם לא היה. לכאורה דרך הטבע. אבל יש מישהו למעלה ששם מנהל את העניינים אחרת מה שאנשים חושבים. יש פה אנשים שחושבים שכאילו אין היסטוריה. הלו, פיסטר בנט. הלו, אדון כהנה. אלא אתה דואג לרפורמים, אתם דואגים להכניס נשים שיהיו רבניות עיר. אתם שמעתם, עכשיו מתחילות רבניות. היא פוסקת על החול, זה כן, מותר, אסור. יופי. בראבו עליק. נשים יקדשות עוד מעט בחתונות. קיצור, אל תשאלו, ממש יפה. נפלא. מה הם עושים האנשים האלה? אני דרבתי לך פעם, הם אומרים כפייה דתית, מישהו פעם מתערב לחילונים בחיים שלהם, אמרתי להם, שמע, רגע, כפייה הלכה, בדיסקוטקים, רק שירים של מייקל ג'קסון. אמרתי לך פעם מה לעשות, שים שם מה, מה שאתה רוצה, תתאפך, תקפוץ, תשתגע. אני נכנסתי לך פעם לחיים. אמרתי לך, שמע, אל תאכל, תאכל מה שאתה, מישהו מתערב לך בחיים? מי כן מתערב לנו בחיים? אבל אתה, אם יש כפייה בעולם הכי המטורפת שיש, זה כפייה חילונית. מה אני מפריע לך שאני, בואי נה, אני משוגע, אני דפוק, אני יושב ליד גמרא ומתנדנד. לשיטתך אני מפגר. גג, לילד אתה מפגר, מה אכפת לך? אני הפרעתי לך פעם. אתה אומר חייב ותן לחיות, תן לי לחיות, אני מפריע לך. אבל כל השלוחים של לבן וגונדה דילה, השלוחים של עשיו, הם לא נגמרים, זה פשוט, הם מתחלפים. אבל אף אחד לא לומד מההיסטוריה של הקודם, ואמרתי לכם מה הזוהר הקדוש אומר. הזוהר הקדוש אומר ש... הרשעים כי ים נגרש, כך כתוב בפסוק בתהילים, אשר רפש יגרשו מימיו. מה זה? אומר הזוהר הקדוש, הרשעים דומים למעלה, ים נגרש, ים שהוא שוצף ומוציא החוצה מלא חול. אומר הזוהר, מה זה? אומר הזוהר, כל רשע שבא, אומר, הגלים שבים, כל גל בא, אומר, אני הולך לשטוף את העולם, זהו, מאס לי מכולם, בא הגל, עולה! מגיע לחוף, כתוב חול שם גבול לים. אומר לו החול, היי, אני פה שומר הגבולות, השם שם אותי פה. ארצה, ארצה, ארצה. מגיע לחוף, מתנפס, בלונים, חזק ובר. בא הגל הבא, אללה זה היה דפוק, חכה תראה אותי. מגיע לחוף, ירד, ירד. עוד בלונים. הבא בתור, רבותיי, ובבריאת העולם הם ממשיכים, לא מתיישים. אומר הזוהר, ככה רשעים. בא רשע אחד, אני, מגיע לחול, לבית קברות, תולעים. הבא בתור, אני, עוד תולעים. מה הסוף של כולם? תולעים. כולם נעלמו, ספו תמו מן בלהות, לא נשאר מאף אחד שום דבר, ונצח ישראל לא ישקר ולא ינחם. בית הכנסת פתוח. איך אמרו? היום בלילה זה ליל הבדולח. אמרו שיש ארגון בתי הכנסת העולמי לאות ליל הבדולח. אתם יודעים מה זה ליל הבדולח? שגרמניה שבו שם את כל בתי הכנסת. תשאירו את האורות בבית הכנסת. זה לא העניין. תשאירו את האורות. תשאירו, תלמדו. תשאירו את האורות. תשאירו את האור של התורה, תלמדו. אבל מה אני רוצה לומר לכם? שברו לנו בתי כנסת וריסקו. זה עזר למישהו. שרפו ספרי תורה. הרי היה יום שספרו את כל התלמוד. זה יום שעשו בו צום, שריפת התלמוד. רבותיי, לקחו קרונות, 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 קרונות של כל השעס, שעשים ושרפו! אתם ראיתם פעם יהודים שעשו קרונות של קוראן ושרפו? לקחו ספרים של... מה אכפת לי מה תוס? העם היחידי שנלחמו בו זה אנחנו. כי כולם נלחמים באמת. זה מציק להם. הוא לא יכול לראות אותך. זה מפריע לו בעיניים. ליברמן רואה חרדים, קבל עצבים. מה אני אכפת לך? מה אני עושה? אני משוגע, אני, אתה יודע כמה משוגעים יש בתל אביב, תעשה סיבוב, נראה, תגמור. נראה שם, תראה, אחד עם שיער סגול, אחד עם שיער ורוד, אחד עם כפית בתוך האף. אתה תראה דברים שאתה לא האמנת שיש דברים כאלה בעולם. הוא שם על האוזן מצקת. אתה אומר, בוא נעשה, אולי זה תצוגה של כלי מטבח, מה הולך כאן?
בית משוגעים, מטורפים, אני אומר לכם, הוא מסטול, הוא נרקומן, הוא זרוק, זה יושב עם גיטרה, שם את הכובע שלו, זרוק לו, הוא שם נגן בכינור. זה, תגידו לי, מה הולך כאן, אריתריאים, אינדיאנים, ג'אנם. אתה יכול להסתובב שם, תהיה גבר, לך תחנה מרכזית, נראה אותך. זה נהיה כמו ארלם שם. זה מה שרצו לעשות, קחו ארלם. אתם רוצים ארלם, קחו ארלם. אתם רוצים לגנות של קושי, קחו, בבקשה. רבותיי, אנחנו לא מבינים מה הולך כאן. רבותיי, יש פה מהלך שמימי מטורף. הקדוש ברוך הוא אומר לה, אתם רוצים, קחו, בבקשה. אתם רוצים לכל בגויים בית ישראל, בבקשה. בואו תסתכלו איך אתם נראים. כנס לבית מדרש. מישהו יכול לחבות את האור הזה? אתם יודעים כמה נלחמו לחבות את האורות האלה? חזקיהו מלך יהודה, שם כתוב הפסוק ככה. חובל עול מפני שמן. חובל עול מפני שמן. אומרת אמרה מסכת סנהדרין, מה זה חובל עול מפני שמן? חובל עולו של סנחריב, מפני שמנו של חזקיה מלך יהודה, שהיה דולק בבתי כנסיות ובתי מדרשות. מי ניצח? לא בחי ולא בכוח, כי ברוכי אמר אדוני צבאות. מי ניצח? עולו של סנחריב, עם כל הצבא שלו, 120, 180 אלף ראשי גייסות. רק גנרלים. רבותיי, צבא ככל אשר על שפת הים. כולם בגרים מתים. מה? חובל עול מפני שמן. מי ניצח? צהל, אנחנו. הדוסים. מה הם עשו? למדו. רצינו, מה? אז איך הם מתו? לא, היו צריכים ללמוד. ופשוט היה להם בעיה, זה ביטול תורה לצאת להילחם. אז... אז הקדוש ברוך הוא אמר, טוב, אם אין לכם זמן, אני אטפל בזה. גבריאל, אתה יכול בדרך שאתה הולך, אתה רואה ליד ירושלים יש מלא זבל. אתה רואה אותם? מלא זבל של סנחריב, מלא בררה. תטטה אותם בדרך, שאתה הולך לבשל את הפירות, קח אותם. בא המלאך, פירק אותם. באי בבוקר כולם בגרים מתים. הגמרא אומרת, כמה שיטות איך הוא הרג אותם? שיטה אחת, חוות אותם על גביר קרקע, עשה חווית, חווית ואינה בריך. אתם יודעים מה זה, מלאך חוות אותך? לא נעים. יש שיטה שאומרת, כף אחת עשה, כף אחת עשה רזה, כף אחת של המלאך, כולם מתו. שיטה אחת אומרת, נפח להם רוח באבם, כולם מתו. שיטה אחת אומרת, פתח את אוזניהם ונתן להם רשות לשמוע שירת מלאכי השרת, פרחה נשמתם, כולם מתו. והוא יושב לומד, אמר רבי, אמר רבי, אחי, כל הזבל שם מאחורה, יש אוכל לצבועים, לעטלפים, יכולים לבוא נשרים, לפשוט עור, הכל בסדר חבר'ה. אתם יכולים להמשיך ללמוד. חובל עול מפני שמן, רבותיי, תדעו לכם, אף אחד לא יכול לחבות את האור הזה. לא יעזור לאף אחד. האור הזה, הסמל של חנוכה, זה לא סמל של חיצים ומגינים ורומחים וניצחו. מישהו שמע פעם שמדברים בחנוכה על הניצחון במלחמה? בברכות של החנוכיה? שום זכר אין למלחמה. מה? מצאו שמן. מה השמן? בואי נה, אתה יודע איזה צבא היה ליוונים הללו? יש לכם מושג איזה פעילים מלומדי מלחמה? אתם יודעים איזה צבא זה היה? כולם התפרקו! למה לא מזכירים את זה? כי הניצחון היה בזכות בית המקדש, בזכות התורה. אתה יודע איפה מזכירים את הניצחון? בשקט, בלחש, שלא יהיה לנו גאווה כאילו זה אנחנו. בתפילת הלחש. בימי מתתיה בן יוחנן כהן גדול חשמונאי ובניו, כשעמדה מלכות יוון הרשעה למחי ישראל לשכחם תורתך, ולעבירה מחוקי רצונך, ואתה ברחמך הרבים עמדת להם בעצרתם. רבת את ריבם, דנת את דינם, נקמת את נקמתם, מסרת גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, תמים ביד תורים, רשם מצדיקים, ותמים ביד תורים. וזה דין ביד עוסקי תורתך, הולכה עשית שם גדול וקדוש בעולם אחר. ולמך ישראל עשית תשועה גדולה כיום הזה, אחר כך באו בניך לדביר ביתך, ופינו את יחליך, שימו לב, כל זה בשקט. על מלחמה תדבר בשקט. למה? זה מלחמה של הקדוש ברוך הוא, זה לא שלך. הניצחון שלך היה מלחמה במה? ברוח. לא בחיים ולא כך ברוח. אנחנו רוצים בית מקדש. זה המלחמה שלנו. אנחנו רוצים תורה, אנחנו רוצים יראת שמיים. איך מספר המדרש? מעשה באישה אחת, היה אסור למול את הילד. שלחה מועל את בנה. אומר המדרש, קשרו את בנה לדדיה, כן? ולאו אותה למגדל וזרקו אותה מלמעלה ועד למטה. והיא בשמחה ובססון. שמחה לעשות את זה. סיפרתי לכם פעם, אני חייב לספר לכם עוד פעם. תשמעו מה זה עם ישראל. גרמני, יש לו לב. מה אתם אומרים, נאצים, היה להם לב? כן, מפלסטיק. אין לכם רגשות, זה חיות אדם. אני לא יודע, אי אפשר לקרוא להם. אני מבקש מחילה מהחיות שקראתי לנאצים חיות. זה ממש מעליב. זה, לא יודע, זה מפלצות, לא יודע איך אני קורא לזה. אני לא יודע אם יש לי איזה שם שיכול להכיל כזה תפלצתיות, אני לא יודע. אבל אישה אחת, נולד לבן בגטו היהודי. 8-9 חודשים סוחבת הילד, והיא נולד לבן.
מה? הגיע היום השמיני? מה עם ברית? איזה ברית? את בגטו, גברת, תגידו, שוגעת, איזה ברית? כולם פה מתים. על מה היא חושבת? אני חייבת למול את הבן שלי, מה יהיה פה? מה היא עושה? היא הולכת לנאצי. מי יכול להתקרב לחיה הזאת? היא רואה רק לראות אותו מרחוק את המת. היא לא מפחדת, לא רואה אותו בכלל. איך תמות, טמבל. מי אתה בכלל? יש בורא עולם. רצה אליו, חטפה לו את הסכין מפה. אז הנאצי השתעשה, היה מבסוט, או, סוף סוף נרצה גם מישהי שמתאבדת. היא רואה אותו, אותה, הוא רואה אותה, הולכת לצד, פותחת כמה סמרטוטים, מוציאה תינוק, מברכת ועושה ברית. אתם יודעים מה הוא עשה? הוא הסתובב וצעק, אתם עם מטורף! וברח. אתם יודעים מה היא עשתה? אמרה ככה, ריבונו של עולם, הבאת לי בן! הוא היה הרן! קיימתי את המצווה שלך. תעשי תוך שמה שאתה רוצה. אתם שמעתם מה זה? זה עם ישראל. זה הלוחמים. הלוחמים האמיתיים שלא מפחדים, לא מבנט ולא מלפיד ואפילו לא מנאצים. מאף אחד הם לא מפחדים. מה חשבתם שאם אלה לא יפחידו אותנו? אלה יפחידו אותנו? האברכים ימשיכו ללמוד. וחובל עול מפני שמן של סנחריב. חובל גם זה יהיה חובל, אל תדאגו. כאן המבחן שלנו, ניסיונות. בואו נראה איך אתם. בואו נראה עד כמה אתם אוהבים אותי, אומר הקדוש ברוך הוא. בואו נראה. וצרפתים כי צרף כסף, אומר הנביא. אני הולך לצרף אתכם כמו שמצרפים כסף, להסיר את כל הסיגים. זה מה שהולך להיות בדור האחרון. הנה אנחנו מפנים של תוכה בהלך. יעקב אבינו הלך להיות, לעבור צירוף בבית של המטורף הזה. זה צירוף. בוא נראה אותך בתוך הקשיים הללו, איך אתה נשאר יעקב איש האמת. כן, ואז הוא מתגאה, כביכול מתגאה. ויקבל לבוא דרכי השם, בפרשת שבוע, מה הוא אומר לישר? וישלח יעקב מלאכים לפניו ולעשיו אחיו שדה אדום, ארץ אסיר שדה אדום. ויצב אותם לאמור כה תאמרון לאדוני לעשיו עם לבן גרתי ואחר הדעתה. רש"י, חז"ל, עם לבן גרתי ותרי"ג, או גרתי אותיות תרי"ג, ותרי"ג מצוות שמרתי. מה אתה מספר? תראה לך, אני בא עכשיו ללפיד, תרי"ג מצוות שמרתי. לך, לך, דוס, פו! אה? זה מה שעשה, לא? בא לעשיו, תרי"ג מצוות שמרתי. אז רק הוא ברוך לדוס. מה זה מעניין תסע? מה זה מעניין תסע? זרים שמרתי. זה כמו שאחד יבוא יגיד לי עכשיו שיש לו ציור של ון גוך. שם יברך אותך, אשריך. אין עליך. בטוח אתה תגיע לגן עדן. מעניין את הסבתא שלי, מה מעניין אותי ציור של ון גוך? בואי נראה, יש לי צירות קומפוזיטוריות של באך ומוצרט. זכותם יגן עליך. אתם יודעים מי זה היה וגנר? רבותיי, וגנר, אנשים שומעים צירות של וגנר, וואו, קומפוזיטור בנשמתו. וגנר זה היה מורו ורבו של היטלר בשנאת יהודים, מי שלא יודע. אבל לא יעמדו אותך דברים כאלה. פתח ספרים, תסתכל איזה שנאה הייתה על האיש הזה. ואנשים שומעים את היצירות שלו. כמה זה עצוב, כמה זה עצוב. אתה רואה בחורים מצטפרים, כל מיני תספרות משונות. שאלתי מישהו, תגיד לי, מה זה התספרות האלה? אמר לי הרב, אתה לא מבין, יש אחד, קוראים לו מסי. מה זה? מסי סמך ממי. מסי. סמך מם, ודפקו לו גם איזה יוד באמצע. מסי. איך שהוא מסתפר, כולם מסתפרים אחריו. למה זה מסי? מה זה מסי? הוא יודע לבעוט משלחי הרגל השור והחמור, בועט בכדור, מה הוא? מה קרה לך, איזה שחקן, חבל לך על הזמן. באמת חבל לי על הזמן להסתכל על טיפש כזה. והכי מצחיק, אנשים מועדים אותו בלב ונפש. ומי שלא יודע, מסי תורם כסף לארגוני טרור נגד ישראל. ויהודי צועק, מסי! אין משוגע כמונו, אין עם מטורף כמונו, תדעו לכם. אין עם יותר משוגע מאיתנו. אתה מסוגל להיות אוהד מישהו ששונא אותך? וואו, וואלה אם אני מקבל חתימה ממסי, אחי אני... ואני אחתום לך, יא אהבל. אתה משווה את החתימה של הגוי הזה לחתימה שלי? חתימה של כל יהודי הכי פשוט. חתימה של צורר ישראל? אתה רוצה חתימה מהיטלר? אתה רוצה חתימה מהיטלר? פוי, מה חייסמו. למה אתה רוצה חתימה ממסי? מה הוא שונה? אם הוא יכל לעשות מה שעשה היטלר, הוא לא עושה לך. הוא משלם כסף לארגוני טרור בשביל להרוג אותך, אתה מבין? ואתה רואה אותו. מה עשו לנוער שלנו? ספרו לי! מה עשו לנו? קרעו אותנו לחתיכות. ואנחנו ממשיכים, כמו איזה אבנים. תנועת העדר, קדימה. דיו, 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 מה דיו? מיהו, מיהו. בסדר. בוא נראה לאן נגיע. אחים שלי. אם אנחנו לא נתעורר, אנחנו בבעיה. אם אחרי כל הגלים האלה אנחנו לא מתעוררים, ירחם השם עלינו. כל אחד מאיתנו, רבותיי, צריך לדעת. צאי לך בעקבי הצאן. לך אחרי
הרועים האמיתיים. יעקב אבינו מתגאה לעשיו, תדע לך, אני לא מפחד ממך. אני תרי"ג מצוות שאמרתי. אם שאמרתי תרי"ג מצוות, יש מישהו ששומר עליי, ואתה בבעיה. כי אתה יודע טוב מאוד, שאבא אמר, הכל כל יעקב, אין הידע אם זה עשיו. ואני רוצה להגיד לך שהכל כל יעקב בפול ווליום. ואתה בבעיה איתי. רבותיי, כשאנחנו שומרים תורה ומצוות, אף אחד לא יכול עלינו. אף אחד, לא לפיד ולא בנט, וגם לא אחמדינג'אד ולא אף אחד. אם אנחנו הולכים בדרך הנכונה, אנחנו בלעול מפני שמן, תזכור. כל עוד אנחנו עוסקים בתורה, מתפללים, מניחים תפילין, שומרים טהרת משפחה, שומרים שבת באהבה גדולה. מי יכול עלינו? מי יכול עלינו? לא קם ולא יקום שום עם בעולם שלא יוכל עלינו. כי לא יטוש אדוני עמו ונחתה לא יעזור. כל אחד מאיתנו רבותיי יתחזק בתקופה הזאת. וידע, דווקא כשקשה, זה העבודה שלנו. יעקב אבינו הגיע לבית לבן, זו הייתה העבודה שלו. ללבן היו הרבה כביכול, אני אומר, כביכול הרבה זכויות במה שיעקב הגיע והשיג. דווקא דרך הלחץ הזה של לבן, שם צמח יעקב אבינו. דווקא שהוא ראה את השקר הכי גדול, הוא למד ממנו הכי הרבה איך להיות הכי עוד יותר אמיתי ועוד יותר חזק. לא חוכמה להיות אמיתי כשלא מציקים לך, חוכמה להיות אמיתי שמשקרים אותך ואני עדיין נשאר איש אמת. זה יעקב אבינו. לא חוכמה להיות חרדי כשקל והכל מסתדר. בוא נראה אותך עכשיו מפריעים ולא מסתדר. עכשיו אתה נבחן. בזאת תיבחן אוכל פרעו אם תצאו מזה. בוא עולם יהיה בעזרנו. שנשמע ומתבשר בבשורות טובות, ישועות ונחמות. בוא עולם יאמר די לצרותינו. שלחנו למשיח צדקנו. נזכה באמת רבותיי להתחזק ולהתחזק. ולדעת שכל הדברים האלה שמפריעים לנו הם דווקא אלה שבונים אותנו. כל מכשול שיש בעולם זה דווקא זה שבונה אותך. כל מכשול מחשל. אין מה לעשות. זה עבודה. נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן, חזקו ואמצו.